שבוע טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בלימוד שלנו במענה הישועה. היום אנחנו בפרק י', שבעצם הוא פרק קצת ארוך יותר. אנחנו גם נחלק אותו לשני סרטונים, שמה שעומד במרכז הפרק הזה וגם הפרק הבא זה היחס שבין עם ישראל לבין הגויים בתקופה וברעיון של המעבר מגלות לגאולה. בכלל הרעיון של גאולה מצד עצמו, שהעולם נגאל ושיש לו עתיד, הוא רעיון יהודי. הוא רעיון יהודי שחלק מאומות העולם לקחו אותו בכל מיני וריאציות שונות. והשאלה שצריך לשאול את עצמנו היא שאלה ככה במבט ממעוף הציפור. קצת תמוה, איך יכול להיות שהעם שכל הבשורה שלו בעולם היא הרעיון של הגאולה? העם הזה, מבחינה היסטורית, נמצא יותר ימים, יש לו יותר פזם בגלות מאשר בגאולה. 2000 שנה של נדודים בכל העולם, ופיזור ופרעות, ופחות מכך שנים, אנחנו נספור את כל השנים, זה 75 שנה של הקמת מדינת ישראל, עוד כ-900 שנה בימי המקדש, תוסיפו לזה את שנות אברהם, יצחק ויעקב, תגיעו מקצה לקצה ל-1500 שנה. והשאלה היא מאוד גדולה, איך יכול להיות שהעם הזה סובל כל כך בגלות, כאשר כל הבשורה שלו היא בשורה של גאולה. הרב חרל"פ מתחיל את הפסקה עם ציטוט מאוד מאוד גדול, שכשעם ישראל חוזר לארצו, הגאולה היא לא רק שלו, היא גאולה של כל העולם כולו. ואז הוא מתאר באריכות מה הכוונה. הנקודה הראשונה שאליה צריך לשים לב היא לא רק למה היינו בגלות, אלא מה עשינו שם. וכאשר שואלים את השאלה הזאת, אז אפשר גם להבין קצת יותר למה נצטרכנו להגיע לשנים הארוכות האלה בגלות. בעצם, הרב חרל"פ טוען שכאשר אנחנו חוזרים מהגלות, אנחנו לא רק יוצאים, אנחנו בני ישראל, אנחנו מוציאים מהגלות, מוציאים מכל מקום שאליו הגענו, מכל האומות שאיתם נפגשנו, מוציאים משם איזשהו ניצוץ, איזשהו רעיון, או נקרא לזה בשפה שלנו איזושהי הזדמנות. כל אומה ואומה בהיסטוריה, יש לה את ההזדמנות, את הרגע שלה, להחליט לאן היא הולכת. האם היא מצטרפת לרעיונות המוסריים של העולם, לכיוון הנכון שלו, לדרך שתביא אותו לישועה, להיות עולם מתוקן, או חלילה להפך. הביטוי הכי מעשי של זה, זה כשאנשים בוחרים להצטרף לעם ישראל, גרים. מה שהגמרא אומרת שלא יצאו ישראל לאומות, אלא כדי שיצטרפו אליהם גרים. אבל לא רק הגרים, גם אומות שלמות, שבוחרות להיות חלק מהרעיון הזה. ובימי הגאולה, כותב הרב חרל"פ, הרעיון הזה ילך ויתברר. איזה עמים רואים בעם ישראל ורואים ברעיון של הגאולה ושל המוסריות כמצפן וכבסיס לאישיות שלהם, לתרבות שלהם, ואיזה עמים בוחרים להפך. והבחירה הזאת היא תהיה בחירה שתחליט ותכריע האם העמים האלה הולכים לחיים, או שמא הם הולכים להפך, לחידלון ולאבדון. ואם נראה את ההיסטוריה של העולם, גם ההיסטוריה הקצרה שלנו, של 100-200 שנים האחרונות, אנחנו נראה עמים שפשוט נכחדו מהמפה. וודאי אם נלך ל-2000 שנה ו-4000 שנה אחורה, עמים רבים שבאמת נמחקו מההיסטוריה. עמים ששיעבדו את ישראל והשפילו אותו והגלו אותו, והיום לא נשאר מהם זכר. אז כמו שזה היה בימים ההם, ככה זה גם קורה בזמן הזה, ואין זמן מתאים לדבר כאלה דיבורים ולחשוב כאלה מחשבות כמו עכשיו, בימי המלחמה, שאנחנו ממש יכולים לראות לאן הרוח נושבת, ולצפות ולקוות שיום אחד נסתכל אחורה ונדע שמי שבוחר את הבחירה המוסרית הנכונה, ללכת ולהאיר את העולם בטוב ולהאמין בטוב, יהיה לו גם ישועה אמיתית, והוא יהיה שותף לישועה שעם ישראל מביא לעולם. בקרוב ממש, כל טוב, בשורות טובות.